לחם שאור הוא הלחם הקדום כפי שאפו בימים עברו עוד לפני השימוש בשמרים תעשייתיים. אבל עבור נוגה לוי הירדני לחם שאור הוא הרבה יותר מזה. עבורה שימש הלחם הזה ככלי ריפוי, כתבתנו ליאת הלוי כהן פגשה את הפסיכולוגית שהיא גם אופה מוכשרת בביתה שבכפר ורדים. הנה. את האהבה שלה ללחם שאור גילתה נוגה, פסיכולוגית תעסוקתית במקצועה, רק בעקבות טלטלה אישית שעברה לפני כמספר שנים. חליתי בסרטן, וזה היה טריגר להרבה מאוד שינויים בחיים שלי. לא יכולתי להתעסק במקצוע שלי. עברתי גם משבר זוגי, שהזהות שלי גם כבת זוג הייתה ככה בסימן שאלה, והייתי צריכה משהו. משהו שייתן לי כוחות, שייתן לי חיים, וזה נתן לי חיים. התהליך שאני עברתי עם הלחם מאוד מאוד מקביל לתהליך שאני עברתי מבחינת ההבראה שלי, ההתחברות לבסיס לגמרי. אחרי מחקר וניסויים ארוכים ובמקביל להחלמה שלה ממחלת הסרטן, החליטה נוגה לפתוח סדנאות להכנת לחם שאור, בהם היא גם משתפת את האנשים בדרך הארוכה והקשה שעברה ובצמיחה שבאה אחר כך. תראו באיזה קלות הלחם נשלף. כי מה שקרה זה שאנשים שהגיעו לכאן, זה יצר פשוט חיבורים מופלאים. קודם כל, אנשים נורא התחברו ללחם. דבר שני, אני הכרתי אנשים חדשים. אנשים הכירו אחד את השני, ובעצם היה לי ערב כזה שמילא אותי בכוחות. בזמן מחלתה מצאה נוגה צורך להתעמק בעברה והחליטה לפתוח את אוסף העתיקות הגדול שהיה של סבא, אשר נפטר בילדותה. האוסף התגלגל לאביה שנפטר גם הוא לפני כ-20 שנה והגיע בסופו של דבר אליה. עשיתי איזושהי עבודה של חיבור שאני קוראת לזה הקשר המחודש עם אבא שלי. וממש עשיתי, בדקתי, פתחתי את הדברים, סידרתי, נעזרתי בחברים. עשיתי עבודה ממש מחקרית. להבין מה זה הדבר הזה, כי זה דברים מעולמות תוכן שונים. זה אוסף מאוד מאוד מגוון. למשל, זה אחד הפריטים המוזרים בעיניי. אני גם לא הבנתי מה זה, אבל בבירור שעשיתי, הבנתי שזה רגל של עייף, שבעצם הוסיפו לה חתיכות של מתכת וסיכה, וזה פריט לאספנים. את התכשיטים המיוחדים מציעה נוגה למחירה בזמן סדנאות הלחם, וגם בימים מיוחדים בהם היא פותחת את ביתה, ומזמינה אנשים לאכול לחם שאור טוב, וגם לשמוע את סיפורה האישי, ולהתחזק ממנו. מה שבעצם יש כאן זה הטעם של פעם. כי הלחם שאור זה הטעם של פעם. זה איך שפעם היו עושים לחם. והתכשיטים האלה זה גם התכשיטים של פעם. זאת אומרת, זה בעצם, ואני מורה דרך לחיבורים. אני עוזרת לאנשים להתחבר לתשוקות שלהם, לחיות שבהם, ללקוחות שלהם, לעוצמות שלהם ולערכים שלהם.